אז היום אני אעשה סדר בארון. השלב הראשון, רוקנתי את כל הארון. השלב השני יהיה להבין מה אני משחררת ממש, כי אין סיבה לשמור. למשל, כפפה אחת יחידה בודדה שנשארה, אין סיבה לשמור אותה. עשיתי לעצמי תרגיל של למקד את הסטייל, להבין מה הם שלושה ערכים שאני הכי רוצה לשמר בארון שלי, שאני רוצה לדייק בארון, דברים שמסמכים את הילדה שבי כתבתי לי. אז מהסיבה הזאת אני מתחילה למיין את מה שקורה פה, ונגיד הפריט הזה הוא מאוד מאוד שמח לי ואני אוהבת, אז הוא יישאר, וגם הפריט הזה מאוד שור, מאוד מתאים. כן, ככה אני מחדדת את הלוק. זהו, לקח לי שעה והכל מסודר במקום. זה החלק שלי, של הבגדים, אני מסודר את הכל בקופסאות, ככה זה הכי נוח לי. מה שלתליה, מה שנשאר. פה זה גם דברים קצרים, חולצות, הכל כאילו מסודר לפי מהכי בייסיק להכי וואו. זה משמח אותי מאוד. ורק שתבינו גם, אגב, כן, תואם לתליה שהם תלויים. רק שתבינו כמה משתחרר. הרבה הרבה דברים. משמח מאוד. פעם בחצי שנה, יופי של דבר. זהו, לשמחתי יש לי גם סניף של סלון הגיבורות ליד הבית, ויצו. כיף ממש, ככה להוריד להם. לדעת שזה יגיע למי שצריכה את זה.